סון מוס, אני אחד מהמנחים של הצוות של הטמעה במתמטיקה של השבר העשרוני, מורכב מארבע יחידות של משמעות הסבר העשרוני, אחרי זה חיבור חיסור, יש לנו יחידה של פעולות נוספות, פעולות העשרה, ובסוף יש אירוע הערכה גם כן. רוב הזמן אני חייב לציין, אני אגע ביחידה המרכזית שזה א', משמעות השבר העשרוני. אני כן רוצה רק להראות לך כמה דברים בחיבור חיסור והפעולות העשרה, אם יהיה לנו זמן. אוקיי. בעצם יש שבעה שיעורים של המבנה העשרוני. אנחנו ניגע בהם אחד אחד. משם יש ארבעה שיעורים של חיבור וחיסור של מספרים עשרוניים וההשוואה שלהם, ויש שלושה שיעורים של פעולות העשרה בסוף, ובסוף הכל הכל יש אירוע רכה שהוא המטרה שלו כמובן זה לסכם ולתת איזשהו הערכה של כמה שמה הילדים לנדו. בואו נצלול מיד פנים על השיעור הראשון. אוקיי, זה בעצם החשיפה לעולם של המספרים עשרוניים. אנחנו נסתכל עכשיו על השיעור, אבל לפני שאנחנו נכנסים אליו, מה שאני כן הייתי רוצה להגיד, כמו שאת רואה עכשיו מולך, זה בעצם מה שאת עכשיו רואה מולך זה בעצם הפלטפורמה שלנו. אוקיי, אני לא יודע אם את בבית ספר שלמד עם את הדעת וכמה את מכירה. השיעור ראשון, אני כן מציע, לפני שאפילו מתחילים עם השיעור, זה כן לדבר קצת עם התלמידים על מספרים עשרוניים, איפה הם ראו מספרים עשרוניים בחיי היום יום שלהם. אני יודע, מורה אחת שראיתי שבוע שעבר ממש סרקה קבלה מהמקולת. והקרין אותו על הלוח, ודיברו על מה המשמעות של... בסדר, אני רואה שאת כמלמדת יפה. ודיברו על מה המשמעות 1.23 קילוגרמים, ומה המשמעות של 4.53 שקלים, לדוגמה. בואו נתחיל. באמצע יום העבודה נכנס חתול למעבדה. הוא טיפס על השולחנות, הפיל מבחנות. באמצע יום העבודה, ממש נגזים, באמצע יום העבודה, נכנס חתול. בארגזים שמני הרים, היו מתויקות כרטיסיות עם מספרים. כל מספר מתאר תוצאה של ניסוי. אך כעת, כל ארגון הכרטיסיות שגוי. עזרו למני לארגן מיד את המספרים שנותרו לו ביד. אוקיי, עכשיו, היה מאוד מעניין בשיעור שבעצם המורה העבירה פה, שכשהגענו למסך הבא, היו להם כל מיני רעיונות. הקטע הזה של איך לתת איזושהי כותרת למיון של א' וב' היה די פשוט. אבל כשהם הגיעו פה למספרים האלה, היה להם פחות פשוט. והם היו צריכים בעצם לשנות את דעתם על מה המשמעות של המספרים. בעצם התהליך בשיעור הראשון הוא להתחיל לחשוב על המבנה העשרוני ולהבין שבעצם חזרה כמובן הילדים עוברים איזושהי התנסות מאוד קצרה שמזכירה להם על המבנה העשרוני ולאט לאט הם זוכרים גם מה המשמעות של כל מספר ומתחילים לדבר על מה קורה לכל ספרה שהיא זזה בעצם מעשרות ליחידות או מעשרות למאיות ולאט לאט בונים את הרעיון הזה שפה בטור האחרון קורה משהו אחר, סליחה, של העשיריות קורה משהו אחר. שבעצם אם אנחנו זזים לצד אחד ומכפילים כפול 10, כנראה שבצד השני אנחנו מחלקים ב-10 וכך נוצר את העשירית. וכן הלאה את המעיד. ואז אנחנו לאט לאט בונים את המושג הזה של בצד אחד יש את החלק השלם, את החלק השברי בצד השני של הנקודה. אני
מיני המדען נראה להכריז על הצלחת הניסוי האחרון לבניית מכונת המספרים. המכונה שתאפשר לבנות כל מספר בעולם בעזרת 10 ספרות בלבד. ועכשיו, החשיפה! תדה! בעצם זה, המכונה הזאת היא המכונה שבעצם תלווה את היחידה לאורך כמעט וכל השיעורים, ואחד מהדברים, תשימו לב, למה? כי יש פה גם כן את בית המספרים, באיזשהו שלב גם חשפו את התלמידים למבנה של הקוביות, או הדמוי קוביות של המבנה העשרוני, שאני יודע... אני רק אמצא את זה, אז שאנחנו תכף נראה. זה בעצם השיעור הראשון. השיעור השני, כבר מתחיל לבנות, להשתמש במכונת המספרים, ומתחילים קצת להעמיק את ההבנה של נושא של משמעות השבר העשרוני, ומתחיל את המעבר בין הייצוגים השונים שלו, בין הכתיבה להשמיעה השמע של המספר, וגם כן מתחילים לדבר על המיקום של האפס כשומר מקום. בואו נסתכל על איך זה נראה, בא לידי ביטוי בשיעור עצמו. עכשיו השיעור השני, ואנחנו בעצם נלך לסיכום הביניים של השיעור. ומדברים על מה המשמעות בעצם שיש רווחים או מקומות פנויים בתוך, והאם זה חשוב לשים את האפס שם. סליחה. אוקיי. אני לא רוצה להתעכב, כי מה שאני רוצה זה עכשיו לקפוץ לשיעור השלישי. עכשיו בשיעור השלישי אנחנו כבר מתחילים לראות את העוד ייצוג של המספר. אנחנו ממחישים לתלמידים בצורה נוספת של הייצוג. לפניכם ציור שיצרה המכונה. אוקיי. עכשיו אני בכוונה קפצתי לשלב של ההתנסות של התלמידים. לפניכם ציור שיצרה המכונה. בהתחלה של השיעור הזה, בפתיח של השיעור השלישי, מדברים על מה המשמעות של ה... ריבוע ירוק, שזה בעצם השלם של הרצועות האלה, שזה בעצם נכנס, ומראים להם בסרטון שזה נכנס 10 פעמים לתוך השלם, והמשמעות של המעיט. ומפה בעצם הם מתבקשים בעצם להתחיל לעבור מהייצוג לבית המספרים. נו, זה בעצם 4, סליחה. וכולי. וזה מלווה אותו מעט לעט. בציור מופיעות. להתחיל לחשוב על כמה יחידות, כמה סיריות, כמה מאיות, לפני שמתחילים
איזה מספר תדפיס המכונה? לחשוב על בעצם איך ייראה המספר בסופו של דבר. לפניכם ציור נוסף ש... איזה מספר תדפיס המכונה? הוסיפו 3 עשיריות. איזה מספר תדפיס המכונה? עכשיו הם מתחילים לחשוב על מה ערך המקום ומה המשמעות של ההוספה של 3 עשיריות ואיך ייראה עכשיו המספר. כמובן ש... יש רק 9 עשיריות עדיין. בהמשך אנחנו נראה מה קורה שמוסיפים יותר עשיריות. הערך של איזו ספרה השתנה לאחר ההוספה. לפניכם ציור אחר שיצרה המכונה. איזה מספר תדפיס המכונה? הוסיפו 2 מאיות. הערך של איזו ספרה השתנה לאחר ההוספה. בבית המספרים שלפניכם חסרה ספרת העשיריות. ידוע שהיא גדולה ב6 מספרת היחידות. גררו מהמחסן את הספרה המתאימה לבית המספרים. Okay, היה לי חשוב בשלב הזה שבעצם אתם תראו את ההדרגתיות פה. שבעצם בהתחלה המספר היה מוצג להם, והם היו צריכים ללכת מהייצוג למספר. עכשיו בעצם יש לנו חלק מהמספר, והם בעצם צריכים לגרור מהמחסן את האמצעי המחשה האלה, ובעצם לייצר את המספר עצמו. עכשיו אנחנו נראה במסכים הבאים שבעצם אנחנו קופצים... בנו ציור. איזה מספר? הוסיפו 3. המכונה הדפיסה את המספר. אוקיי. עכשיו אני אזכיר לכם שבקלף השני, שהוא בעצם הפעילות הדיפרנציאלית, אחד מההבדלים בין הבסיסי היקפי והמורחב, שלבסיסי יש הרבה יותר רמזים והרבה יותר משאבים לעזור להם עם ה... מעבר הזה בין ההמחשה שהם צריכים לעשות באמצעות המארגן הגרפי למספר עצמו, שאולי לילדים במורחב הדיפרנציאליות באה לידי ביטוי בזה שיש להם פחות את הצורך להצטמד להמחשה. עכשיו השיעור הרביעי אנחנו כבר מתחילים להסתכל על המספרים, על ישר המספרים. אנחנו גם כן משתמשים בישר המספרים כדי לעגל את המספרים העשרוניים גם כן ליחידה או לעשירית או למאית הכי קרובה. ויש איזשהו סרטון גם כן שמתחיל לנסות להמחיש להם את העניין הזה של צפיפות מספרים. בואו נסתכל על הפתיח של השיעור הרביעי. הופיעה יום אחד חפרפרת, בכל פעם היא צצה בנקודה אחרת. היא ודאי מחפשת חרקים לארוחה, מסתובבת במחילות חסרת מנוחה. כולם מנסים אותה לאתר, אך זו חפרפרת חמגנית ביותר. מיד נסתכל מקרוב על האזור, אולי גם אתם תוכלו לעזור. בלונמטי. טוב, אז אלה מסכים שאתם רואים, זה בעצם הפתיח של אותו שיעור, שבעצם מקרינים על הלוח ועם טוש או עם לורד, בעצם בונים את הדיון. אני בכוונה רוצה לקפוץ לסרטון הזה. אני רק אגדיל קודם. עכשיו במסכים הקודמים אנחנו דיברנו קצת על מה יש בין 0 ל-10. היה קצת דיון על מה קורה בין 0 ל-1, אבל עכשיו הם רואים בעצם מה קורה בין 0 ל-0.1. הסרטון הוא ממש יפה בלהמחיש לילדים את תחילת ההבנה על בעצם צפיפות המספרים. והמספר של 0.07 בעצם אפשר לעגל אותו בהרבה דרכים שונות. אני כן רוצה
עכשיו, שאר ההתנסות בעצם ממשיכה ועוזרת לילדים לחוות את היישומון של מספר שאר המספרים. אני רוצה להסתכל דווקא על התרגול הדיפרנציאלי, שהוא בעצם בקלף השני, בלמידה העצמית, ולהסתכל דווקא על התרגול ברמה ההיקפית. החפרפרת הגיעה לנקודה המסומנת. רשמו את המספר המתאים מתחת לנקודה. אוקיי. עכשיו, אני רוצה רק להציג לכם את ה... החפרפרת הגיעה לנקודה המסומנת. רשמו את המספר המתאים מתחת לנקודה. עכשיו, היישומון של ישר מספרים בעצם עובד ככה. יש לילד את האפשרות להזיז את ישר המספרים בצורה יותר איטית פה למעלה בשימוש של החצים. באותו זמן יש לו איזושהי תחושה של בו זמנית איפה הוא נמצא על ישר מספרים ברווח קצת יותר גדול מ-0 עד 1.00 כמו שאתם רואים פה. אם הוא רוצה לנווט הלוך חזור בישר המספרים קצת יותר מהר, הוא יכול לגרור על פי השימוש של החץ פה. עכשיו פה כמובן הוא צריך להקליד מה התשובה הנכונה, והוא יכול לראות בעצם על פי הטווח השני, פה בכוונה אנחנו נעשה והנה יש לילד משוב, שהוא יכול לתקן את עצמו ולנסות שוב. עכשיו התהליך הוא פה מאוד יפה, כי מתחילים... גררו את המספרים מהמחסן והציבו אותם במקום המתאים על ישר המספרים. הילדים כמובן יש להם מחסן פה של כל מיני מספרים והם צריכים להחליט איפה לגרור. שוב, יש להם את האפשרות לנווט יותר מהר או יותר לאט. בכוונה אין להם הרבה סימני מקום, יש להם רק את 1.1 ו-1.3. לבסיסי פה כן יהיה עוד מספר שיהיה להם איזשהו עוגן. אנחנו רואים שגם פה יש רמזים. העזרו בישר המספרים שלפניכם וענו על השאלות הבאות. עגלו את המספר 1.46 לעשיריות. אוקיי, אז פה הם יכולים להחליט בעצם איפה 1.46. הם יכולים גם ללחוץ פה על הזום כדי לשנות את הטווח. ולחשוב בעצם מה עכשיו קורה. ושוב, לעשות את הזום רק על החלק הזה. בצהריים... החפרפרת נמצאת בערך בנקודה 0.8. נסו להציב את השלט בנקודה המתאימה על הישר. אוקיי. אנחנו נצא מהשיעור הרביעי. בשיעור החמישי... אנחנו עוד פעם עובדים על החיזוק הרעיון של השבר העשרוני כייצוג של השבר הפשוט. הילדים חווים את ההתנסות של להציג שברים עשרונים כששברים פשוטים בעלי מכנה של 10, 100 או 1000. ויש איזושהי נגיעה קטנה במושג של אחוז. אני רוצה לקפוץ לשיעור השישי, שפה בעצם הילדים עכשיו, שהם חוו את התהליך עד עכשיו, של הבנת השבר הסרוני בכל מיני ייצוגים, שהם מגיעים עכשיו לשלב שהם יכולים להשתמש באיזשהו מודל מוחשי גם לעשות את ההשוואה. ומה המשמעות של הוספת אפס במקומות שונים ובסידור קבוצות מספרים? בואו נסתכל על הפתיח כהתחלה. בני, בניתי מטוס מנייר שמסוגל לעוף ממהירות מדהימה.
אני רוצה לערוך איתו ניסוי ואני זקוק לעזרתך. תרצה לעזור לי? בטח, מה עליי לעשות? המטוס הזה יכול להמריא רק כשהוא מגיע למהירות של 32 קילומטר לשעה נקודה 1.4. לכן אני צריך שתרוץ איתו, וכשתגיע למהירות הזו תשחרר אותו לאוויר. אוקיי, אבל איך נעשה את זה? הנה מכשיר קשר כדי שנוכל לדבר זה עם זה, והנה מכשיר שימדוד את מהירות הריצה שלך. כך אוכל לוודא שהמטוס ישוחרר לאוויר במהירות המדויקת של 32 קילומטר לשעה נקודה 1.4. קדימה! נו, מני, אני רץ מספיק מהר? לא, בני, המכשיר שעל היד שלך משדר את מהירות הריצה שלך אל המכונה שלי. מהר יותר! בני, אני רץ כעת במהירות של 32 קילומטר לשעה, נקודה 1.09. זה לא מספיק? לא, בני, 32.109 קטן מ-32.14. איך יכול להיות? רוץ מהר יותר, בני. שחרר את המטוס לאוויר ואסביר לך כשתחזור למעבדה. בני, תגיד לי, לא יכולתי לבצע את המשימה הזו ברכיבה על אופניים? אוקיי, סיפור. בני חזר למעבדה של מני כדי להבין מה קרה כשניסה להעיף את מטוס הנייר. זהו, חזרתי. אני עדיין לא מבין מדוע כשהגעתי למהירות של 32.109 אמרת לי שעוד לא הגעתי ל-32.14. עכשיו אנחנו מצפים שהתלמידים השלב הזה באמת עדיין יהיו כמובן תלמידים שיוכלו להסביר, אבל יהיו כמות לא קטנה של תלמידים שעדיין יחשבו ש-109 הוא יותר גדול מ-14, לכן לא צריכה להיות בעיה. איך יכול... להשוואת מספר... טוב, אני מתחיל. במקום העשרות בשני המספרים כתובה הספרה 3. אז ממשיכים. במקום היחידות כתובה הספרה 2. ממשיכים. אני מבין. בני, אתה רוצה לראות הוכחה? בוא ותראה כיצד המכונה מונה בדילוגים עולים של אלפיות מ-32.109 עד ל-32.14. עכשיו אני יודע שהרבה מורות בעצם חוזרים על המונה הזה שאתם ראיתם פה, ובעצם לעצור אותו באיזשהו שלב ולדבר עם הילדים על מה הם מצפים שהמספר הבא יהיה. אני מבין. אחזור, כי זה בני, לא אתה רוצה לראות הוכחה? בוא ותראה כיצד המכונה מונה בדילוגים עולים של אלפיות מ-32.109 עד ל-32.14. ואני יודע שיש הרבה מורות שבשלב הזה בעצם ביחד עם הכיתה ספרו 32.109, 32.110, 32.111 וכולי, כדי שהם בעצם התחילו ביחד לספור את המספרים, כדי להבין שבעצם המשמעות של 109, כמו שהילדים אולי יגידו עדיין בשלב הזה, זה בעצם 109 אלפיות. ואם אנחנו סופרים באלפיות, ייקח לנו עוד הרבה זמן עד שנגיע ל-14 מאיות, או 140 אלפיות בעצם. זה נותן להם המחשה טובה לכך, עם השימוש של המונה. אני רוצה, אנחנו בעצם נשתמש במצגת כדי להסתכל על השיעור השביעי. זה בעצם השיעור האחרון של משמעות השבר העשרוני, ובשיעור האחרון בעצם עוסקים במעבר משבר פשוט לשבר עשרוני. שבשיעור הזה אנחנו בעצם עוברים, זה סוג של סיכום עד עכשיו, אבל גם עוברים על המעברים בין בשאלות של חיי יום-יום, המעבר בין השבר הפשוט לשבר העשרוני, וגם כן להפך, כפי שאתם רואים פה.
עם הזמן שנותר לנו, אני רק רוצה ממש בנגיעה לדבר על היחידה של חיבור חיסור. ובעצם להראות לכם שאחד מהכלים של בית המספרים שמתחיל, מכיוון שאנחנו לאורך כל היחידה של משמעות השבר עשרוני, אנחנו בעצם התעקשנו שהילדים יצטרכו לשים כל ספרה בתוך בית המספרים. עכשיו אנחנו פתאום מוסיפים פה עוד שורה למספר השני שאנחנו רוצים לחבר, וגם כן להתעקש על הסדר. אנחנו גם בשיעור השני של חיבור חיסור, גם עובדים איתם על לייצר איזושהי תחושה שצריכים איזושהי אמרה כדי בעצם לקיים את החיבור או את החיסור. וגם כן לבנות איזשהו חוש מספרים של מה אנחנו מצפים, כי אנחנו הרי עבדנו איתם על המיומנות של להגן מספרים. חשוב לדוגמה ש-2.05 ועוד 3.46, לילדים יש איזשהו חוש מה תהיה, אפילו אם זה ברמה של, כמו שאנחנו רואים פה, שזה התשובה תהיה יותר מ-6, בדיוק 6 או פחות מ-6, לפני שהם בעצם מתחילים לבצע את החיבור עצמו. ולאט לאט עוברים למתכונת היותר מסורתית, שהילדים כמובן יעשו את החיבורים והחיסורים במחברות שלהם, בלי הצורך של הכותרות של המבנה העשרוני. עכשיו אנחנו עוברים ליחידה השלישית והאחרונה, שזה בעצם מספרים עשרוניים ושברים פשוטים. אנחנו קראנו להם מקטעים אינטגרטיביים, אני יודע שיש הרבה שקוראים להם פעולות העשרה. אני רוצה בעצם להראות לכם רק דוגמה קצרה דרך השיעור השלישי, לקבל איזושהי תחושה על הסוג של שאלות. זו יחידה 508, ואנחנו נסתכל על הפתיח של השיעור השני. עכשיו, השיעורים האלה זה משהו שהם מאוד נוחים בעצם כסוג של סיכום או חיזוק או חזרה בעצם על המושגים של גם כן השבר הפשוט והמספר העשרוני. בואו נסתכל על המשימה עצמה. בסדנה של בני מגירות רבות ובהן סוגים שונים של ברגים. על כל מגירה רשום הגודל של כל אחד מהברגים באותה המגירה. אולם חלק מהרישומים נמחקו. הגדלים מופיעים בדילוגים שווים. עכשיו מה שאתם רואים פה זה בעצם ההבניה עם המורה שהיא מקרינה על הלוח, ומדברים בעצם על השלמת המספרים של המגירות. ובעצם הקפיצות משתנות גם כן מכל סוג של מגירה. בהתנסות הבאה תוכלו לעזור לבני להמשיך בסידור ובארגון הסדנה שלו. ובעצם באיזשהו שלב של זאת הייתה הפתיח שכרגע ראינו, בהתנסות הילדים מתבקשים גם כן לתרגל את המושג הזה ולראות אם יכולים להשלים את המספרים על המגירות, אבל גם באיזשהו שלב הם ממשיכים והם צריכים גם לייצר מגירות של בעצמם. נסתכל רק על האחרון גם כן של הסוג של הפעילות העשרה בשיעור הרביעי. פה זה בעצם מתחיל לדבר איתם על מסלולים על לוח המספרים, ומתחילים להשתמש ברעיון הזה של חוקיות כדי לעזור להם. הם צריכים, יש להם כל מיני משימות שעוזרות להם בעצם למצוא את החוקיות. הראשון שאנחנו עושים ביחד על הלוח, אבל כמובן בהתנסות הם יצטרכו למצוא חוקיות
כל מיני חוקים בעצמם, שכמובן ילווה אותם ברמזים ומשאבים לאורך הדרך. בהתנסות הבאה תגלו ותחקרו מסלול של דמות אחרת על לוח המספרים. מה שאנחנו בעצם ראינו, וסליחה, כמובן שבנוסף לזה יש גם כן אירוע הערכה, נעשה הדרכה וירטואלית על אירוע הערכה, כמובן שאני אשמח לעזור ולסייע גם כן אם תרצו, אבל הרעיון הוא שהאירוע הערכה בעצם מסכם את כל הנושא, ששוב אני אזכיר, היה מורכב משלוש יחידות בנושא של מספרים מסרוניים, שהוא בעצם מסכם את הכל. והאירוע הערכה, שאני לא אכנס לזה ליותר פרטים, אבל הרעיון הוא שבעצם הוא עוזר למורה גם כן לאתר כמובן איזה ידע עדיין חסר ומה לא הופנם בצורה מאוד מפורטת, כי אפשר לעשות, לייצר כל מיני התפלגויות בצורה של פאי צ'ארט, או להסתכל על מיפוי של כל ילד וגם כן ברמה של כיתה, ולאתר איזה מיונות עדיין צריכים יותר עבודה. אבל זה גם עוזר, יש איזשהו תהליך שגם עוזר לתלמידים לחזור על השאלות של אותו אירוע הערכה. תודה רבה.